התורה בראשית 12 בני יעקב. 12 בני יעקב משומת ווזדח תפרזן לי יעקב. בני לאה בכור יעקב, ראובן ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון. בני רחל יוסף ובנימין. ובני בלהה שפחת רחל, דן ונפתלי. ובני זלפה שפחת לאה, גד ואשר. אלה בני יעקב אשר יולד לו בפדן ארם. מה זה אומר? בני לאה, ראובן בחורו של יעקב, ושמעון ולוי ויהודה ויששכר וזבולון. בני רחל יוסף ובנימין. ובני בלהה שפחת של רחל, דן ונפתלי. ובני זלפה שפחת לאה, גד ואשר. אלה בני יעקב שנולדו לו בפדן ארם. נקלי דווזדה פרזן די יעקב, יעני כי ישראל, שיר הנחל מכנן. פרזנדו ישראל, בנו ישראל. שמורשון דווזדה כסאי. אסלן סייזדה כסאי, נקי ג'חוארי מיידקי שונה, דינה. הרשם כי פרזנד המסוב שווה נקי בשומור נמי רבה טיפחי ניגוי תברותי עודם הסייר נקי סוב נמי שווה ברוי כי דר יהודו הם מרד מרד מוהים בדסת שום כי מרד יק בגם חוברה סימבליזיר ועד מתנען, נשעונה את חובה וחדרת האי. אונשזקי זעיף האי בחובה ובחדרת האי, אסלן דר עודמו, עברת ואיסו מרלאוני, כי נעברת בשמור נע מרפתם דסאי. בעמי חותיר, הרצ'ן כי אז יעקב סייזדח תפארזן ברומדגי בושן, יק תשבי נהיה משהו נתחתה כבדס דינה, עמוצ'ז בעמוק דינה ב... בשמור נעמי רפתם דסי, איסובי עברת בדנש. המתויק חותיר אסון קדם. בעמי חותיר, פרזנדו ישראל, אז צ'ור זן, איסוב משוון, דתזן יעבלש, לאב רחל כי אפה הוא חואר אסן, ודיגרושון כניזקוי לאב רחל כי זלפה ובלהה אסתנד אינמיות ווזדחת פרזן מברויין אינק שמורה שון פרזנדוי לאה ראובן בצ'י קלוני שון בחור בצ'י קלוני לאהו יעקב ובעדן שמעון לוי יהודה יששכר ו זבולון פרזנדוי רחל קלוניש יוסף ואוכירונגיש קיסרי פרזנד מרבן תאולו מתנגדו דקה וחדשה זה ניום אקזרה בנימין יוסף שמו יוסופי אולי בעדן ג'נק לי בזוג יוסופם אינשואה לא נחל מקנם. מכונומו שזה כתעבורות נחל מקנם, אמור אמה שרס חדם ושמו נחל מקנם. פרזנדוי בלהה, כניזה כי רחל, כי הדיה מקנה בשבה הראשון, ביעקב אמו זמוני כי בזריות בית. אז היא בלהה, דת פרזן מברויה, דן ונפתלי, אי בלהה טיפקי נקלי פשינה, אז דסתי ראובן בצ'י קלוני אליה, תג'אוז קרנה משבר. ופרזנדוי זלפה, כניזקי לאה,
دو فرزند ایمی برویا گد و اشیر. این نمبر شدگی نام ها 12 تا فرزند اسرائیل هستند که در پدان آرام به دنیا می آیند. زادگاهشون پدان آرام بوده. یک بازی تکرار میگم روی خطا. یعقوب 4 تا زن دارند، زن یکمش لئه که از لئه میبرویند ریوون، شمعون، لوی، یهودا، ایساسخار، زبولون. دینا میبرویند که دینا به شمار نمیرود و بعدا رخیل، از رخیل میبرویند یوسف، بنیامین و بعدا بیلها کنیزک رخیل، دن و نفتالی و بعدا زلپا کنیزک لئه، گد و اشیر. اینا بودن 12 تا فرزندی یعقوب، 12 تا فرزندی اسرائیل، بنو اسرائیل، بنی اسرائیل.